שלום, לילה טוב. יש ימים שאני שחור. לא יודע למה. יש פה איזה משהו בתאורה. המצלמה לפעמים מחליטה ש... יותר יפה ככה. אעשה קצת ככה, רגע. טוב, נראה לי בהיר, ואז... לא יודע. טוב. יפ, אנחנו בתפילה ריש סמך דלת. התפילה הבאה, אני אומר אותה. אל אחד, יחיד ומיוחד. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, שכמו שהם נקשרים בייחוד שלך, כך הם תלויים במי של אלוהים, מקום שאין חושך מגיע שם ולא פירוד כלל, ושאר הבריות הם תלויים באלה שלו, שנאמר בהם אלה תולדות השמיים והארץ, והיא בריאם, מקום שעומד בריבוי. אבל ישראל, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, אשר איך ישראל מי חמוך, גימת לאלוהים. וכולי, ריבון כל העולמים, הרי באמיתת ייחודך אנו דורשים כל יום ולילה, בייחודך אנו בוטחים בכל צרות קשות ורעות, בייחודך אנו מקווים בתוך כל חושך אם מצד ים של אלוהים, השבר שלנו דכתיב, אם מצד ים של אלוהים השבר שלנו דכתיב גדול קיים שברך, הרי בייחוד זה שאנו נתלים בו תמיד ישוב ים למי, מיד מי ירפא לך? מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? אדוני חונן, לך קיווינו, אדוני אל תאחר, שעל אמיתך אנו נשענים, ותוחלתנו לא תחזה, וישועתך קיוויתי אדוני. אז היום יש לנו תמונה יפה, באמת תפילה יפיפיה, הייתי אומר, סליחה על הציונים, והיא סוג של ייחוד, סוג של לימוד לעומק על שם אלוקים. מעניין שדווקא מהשם הזה שהוא מידת הדין, דווקא עליו התפילה הזו מבוססת, כמו שאנחנו תמיד רוצים חסדים וכו'. אולי נגיד לפני שנתחיל, אז באמת אנחנו רואים שבתורה זה השם הראשון שאנחנו נפגשים בו, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ורק אחר כך מופיע שם הוויה, ובמדרש כתוב שזה מרמז לזה שרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, ראה שלא נתקיים, שיתף איתו מידת הרחמים. אז זה כאילו באיזשהו מקום, דווקא השיתוף של שם הוויה, בהקשר הזה, זה סוג של מין פשרה כזו. כי אי אפשר לעמוד בדין, אבל תארו לעצמכם שהיה אפשר לעמוד בדין, וככה מבינים באמת את פרק א' של בראשית שהוא כולו אלוקים, אדרבה הוא הנקודה הגבוהה יותר. זה הרי יש, באמת בתורה יש בעצם כמו איזה סוג של שני סיפורי בראשית, כן? יש את הסיפור של בראשית של בריאת העולם של פרק א', וכאילו אז יש מהדורה בטרה, כאילו איזה גרסה שנייה, שהחויקרים הכופרים אפילו אומרים שזה כותב אחר חס ושלום, אבל לא משנה. אמרו ולא הבינו מה אמרו, זה פשוט קשור לספירות אחרות, אבל מבית ואילך בעצם, אפשר להגיד מבית ועד היום, מפרק בית של בראשית ועד היום, זה המציאות שלנו, המוכרת יותר, שהיא באיזו דרגה פחותה, כי היא לא עומדת בדין, וכאילו המציאות של העומד בדין היא פשוט, היא קיימת, אז כאילו, קיצור רציתי להגיד ששם אלוקים, זה בעצם הדבר הכי גבוה במבחינה מסוימת, זה הדבר שהכי צריך לשאוף אליו, להיות זכאים בדין באמת. זה השאיפה שלנו, זה העולם המתוקן בסופו של דבר יהיה שם, שכבר, כשכל רע יתאר ממנו. אז זהו, אז התפילה הזאת יוצאת מתוך שם אלוקים. אל אחד יחיד ומיוחד, איך הוא הגיע לזה? מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? אז בפסוק הזה אתם רואים שיש את העניין של עם ישראל קשור בעניין של אחד, ודיברנו המון פעמים שהאחדות הזו של ישראל היא לגמרי לגמרי אחת עם האחדות של הקדוש ברוך הוא, ובתפילת מנחה בשבת זה יוצא גלוי, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. נדמה לי זה פרפרזה, אין בדיוק בפסוק הזה, הפסוק עצמו מופיע פה, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אבל אחדותנו היא קשורה לאחדות הבורא, אנחנו דבקים באחדות שלו, והיא הישועה שלנו, כמו שהספר הזה חוזר ואומר. מה זה קשור לשם אלוקים?
שכמו שהם נקשרים בייחוד שלך, כך הם תלויים במי של אלוקים. ומובן פה שהמי הזה של מי כעמך כישראל, זה מי, זה שתי אותיות שנלקחו מתוך שם אלוקים. זה בתוך שם אלוקים יש את המם יוד. והם עניין גדול, שדווקא קשור בישועת ישראל, למרות מידת הדין של השם הזה בגדול. כך הם תלויים במי של אלוקים, מקום שאין חושך מגיע שם ולא פירוט כלל, ושאר הבריאות הם תלויים באלה שלו. תשימו לב, אלוקים זה, השם אלוקים זה מי וגם אלה. אז כאילו הוא מחלק אותו לשני חלקים, החלק ששייך לנו זה המי שבו, והחלק ששייך ל, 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 לשאר העמים, לשאר המציאות, זה אלה. של עולם הריבוי זה אלה. שנאמר בהם, אלה תולדות השמיים וארץ בהי בריאה, מקום שעומד בריבוי. באמת זה התחלה של פרק ב', אתם רואים. אז זה בדיוק מה שאמרנו, כן? כאילו, אלוקים בבחינה המתוקנת זה הפרק א', אבל בפרק ב', יוצא ממנו כבר הריבוי, ואחר כך גם הקלקול, והנחש וכל הדברים האלה, זה כל הסיפור של ימי העולם בעצם, של ההיסטוריה הגלויה, אז מתחילה משם. וזה קשור לאלה של אלוקים. השם אלוקים בעצם כולל את שניהם ביחד, אבל יש בתוכו גם את הבחינה של מי. לעניות דעתי, כל הדרוש הזה פה, הוא מבוסס על די התחלת הזוהר, תעיינו שם. יש שם דרושים שמדברים באמת על שם אלוקים כהרכבה של מי ואלה, על פי פסוק אחר שהוא לא מביא פה בישעיהו, אני חושב, מי, ראו מי ברא כל אלה. אז שם יש גם את המילה ברא. מי ברא כל אלה. כל אגב זה גימטריה מי גם כן. אז ושם יש עניין שלם עם מי ואגב עם מה. מי ומה. שתי מילות שאלה בעצם בעברית המדוברת כאילו. ושתיהם אבל מרמזות בעצם על איזה בחינה נסתרת כזו. בגלל זה אני מנסה לחשוב למה איך הוא מגיע למסקנה שמי זה דווקא קשור למקום שאין חושך ולא פירוד. זאת אומרת, אנחנו רואים שזה ההשלכה של זה, כי שזה התיקון של ישראל, מי כעמך כישראל. אבל הנקודה הזאת של מה זה בעצם, באמת מה זה מי, זה השאלה מי ברא כל אלה. אז כשאני שואל מי, זה הוא. אז כמובן שזה קשור למקום של אחדות. ואלה זו הבריאה עצמה, שבאמת בה יש ריבוי. שם אגב יש גם בהקשר של מה, אז יש לנו, יש את העניין של אברהם. כי ברא ומה, או עבר ומה, זה אברהם. אז יש שם סיפור שלם עם השמות האלה שהם מורכבים משתיים, אבל זהו, פה מדבר על העניין של מי, מי ואלה. אז זהו, יש פה סוד שהמילה מי היא קשורה אלינו, היא קשורה לחלק באלוקים שקשור לעולם האחדות, כי כמו שבאמת אנחנו שואלים, מי ברא כל אלה? התשובה היא הוא, והוא זה, הוא כאילו רמוז במי, הצד הנסתר שלו. נכון, מה זה גימטרי האדם? בדיוק, מה שאמר דניאל, מה שאומר פה דניאל. צריך כמובן להגיד עוד דבר על מי, מי באמת 50, ו-50 זה 50 שערי בינה, אז מי בכל מקום הוא רמז לבינה, והבינה, ספירה שלישית מלמעלה, היא התחתונה שבשלוש ראשונות. כמו שאמרנו כבר הרבה פעמים, אז, או לפחות פעם אחת אני זוכר, שהבינה, והיא גם שמינית מלמטה, ביני בינה ימי שמונה, שקשור לחנוכה, שיש בזה בחנוכה עניין שלם של, של ספירה שמלמטה למעלה עד שמגיעים לשמונה. זה ההצצה אל מעבר לעולם, זה הספירה התחתונה שבשלוש ראשונות. השלוש ראשונות, בחינת הראש, הם מעל העולם. העולם מתחיל בשבע התחתונות, שזה בחינת הגוף, מהצוואר ומטה כביכול, שבעת ימי הבריאה, מספירת החסד ואילך, שבע התחתונות, זאת. אבל הגימל ראשונות הם מעבר לנו, אי אפשר להשיג אותם. אבל, ולכן באמת פה, אבל ההתחלה שלהם, שאנחנו יכולים ככה בקצה שלה לגעת, או כולנו יוצאים ממנה, היא האימא, הבינה שנקראת אימא. חוכמה זה אבא, והבינה היא אימא, היא המולידה את צבעות המציאות, אפשר להגיד.
אז היא באמת היא קשורה למי, ובה יש לנו איזושהי השגה, אבל היא בכל אופן משלוש שונות. אז זה מה שהוא אומר פה, עוד הסבר למה שהוא אומר פה, שזה מקום שאין בו ריבוי, והוא כאילו הוא נקי לגמרי מכל רע ומכל פירוד. אמנם ממנו הפירוד מתחיל, כן, ממנו מתחילה הבריאה עצמה. אז זה ממש הציור של מי אלה, מי שמולידה את אלה, הבינה שמולידה את המציאות, זה בשפה קבלית הקטע הזה. אבל זהו, זה קשור לעם ישראל, שאנחנו דבוקים בזה, אנחנו כאילו בתוך אותה בריאה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז בתוך אותה בריאה יש כאילו שני צדדים, ואנחנו נבדלים, יש לנו איזו בחינה אחרת. אנחנו קשורים למי? ושאר המציאות קשורה לאלה. לנו יש את האפשרות להיות מחוברים באחדות, מתקשרים באחדות בגלל הצד הזה של מי שיש בנו, למרות שאנחנו בתוך עולם של ריבוי. זה הכוח של עם ישראל. אבל ישראל, מי כעמך, ישראל גוי אחד בארץ, אשריך ישראל, מי כמוך, הוא שם לב פה המאדיר לדעתי, זה לא כתוב בספר, כמוך זה גם גימטריה, מי? מי כמוך. זאת אומרת, זאת רמז בעצם למי? רגע, אשריך ישראל מי כמוך, בדרך כלל מי כמוך זה הקדוש ברוך הוא, פה מי כמוך זה לעם ישראל. טוב, יש לנו זכויות גדולות, צלם אלוקים, וגם תפקיד, וגם תיק, כמו שאמרנו הרבה פעמים. ריבון כל העולמים, הרי באמיתת ייחודך אנו דורשים כל יום ולילה. למה הוא מתכוון? זה מה שאנחנו אומרים פעמיים באהבה. זה שאנחנו אומרים אחד בבוקר ואחד בלילה. זה לא סתם. זה לא סתם שקריאת שמה היא בלילה ובבוקר, ולא בצהריים. כי כל העניין של קריאת שמה זה להגיד אחד גם ביום וגם בלילה. כי היום והלילה הם הדבר המטעה. הם מה שכאילו מראה לנו שיש שני כוחות במציאות לפחות, וחס ושלום. כאילו יש פה איזה שניות. ואנחנו מבטלים את השניות הזאת. אנחנו כל הזמן במקום אחד. והי ערב, והי בוקר, יום אחד. כך כתוב ביום הבריאה הראשון. להדגיש גם שמה. ביום הראשון זה היום של האחדות. זה לא סותר, שכל הבריאה הזאת לא סותרת את אחדותו של הקדוש ברוך הוא, אבל זה העבודה שלנו, להילחם על זה. זה מה שאנחנו עושים בקריאת שמה. אנחנו מוסרים את הנפש על הדבר הזה. אז זה מה שאומר, באמיתת ייחודך אנו דורשים כל יום ולילה. זה יפה, דורש זה גם עניין של לחפש את זה, לרדוף אחרי זה, גם לדרוש את זה, לדרוש את זה כמו לבקש את זה בחוזק יד, זה גם לדרוש, זאת אומרת, דרוש, זאת אומרת, להעמיק במחשבה בעניין הזה, להתבונן בזה, זה נפלא. באמיתת ייחודך אנו דורשים כל יום ולילה, ממילא אנחנו מחברים את היום והלילה ביחד. גם התפילות, יש דיונים שלמים במסכת ברכות בהתחלה על העניין הזה של שתפילת ערבית צריכה לדבר גם על יום וגם בלילה, וגם תפילת שחרית צריכה לדבר גם על יום וגם בלילה. גם יום וגם לילה. לכלול מידת יום בלילה ומידת לילה ביום. בייחודך אנו בוטחים בכל צרות קשות ורעות, באמת כל התהפוכות שבאמת מראות לנו כאילו טוב ורע, עוד פעם, כאילו יש פה שני דברים במציאות, ואנחנו לא, אנחנו אומרים הכל אחד. בייחודך אנו מקווים בתוך כל חושך. עכשיו זה יפה שהוא דווקא בתוך מי הוא גם כן רואה איזה צד כאילו חשוך, כשבאמת מי הוא מבוסובב בצורה של ים, ואז זה ים, משברי ים כזה. אם מצד ים של אלוהים, השבר שלנו, אם מהצד הזה השבר שלנו, פסיק פה לא מקום טוב, אם מצד ים של אלוהים השבר שלנו, פסיק, דכתיב גדול כים שברך, פסוק באיכה, אז מה צריך לעשות? צריך להפוך את הים למי. זה כבר אותם אותיות, אבל פשוט צריך להפוך את הסדר שלהם. הרי בייחוד זה שאנו נתלים בו תמיד, ישוב ים למי, מיד מי ירפא לך. איזה יופי, לא קלטתי. זה יופי. גדול כים שברך מי ירפא לך. לא קלטתי שזה באותו פסוק באיכה. איזה יופי. ממש בתוך הפסוק עצמו באיכה יש את ה... ראינו כבר לא... כבר לא פעם אחת אנחנו רואים פה שדווקא מאיכה יוצאים כל מיני פסוקי התחזקות חזקים גדולים מאוד, כן?
גדול כים שירברך מי ירפא לך. אז זה לא בשאלה, מי ירפא לך? כן, זה הרבה פעמים העניין הזה של מי. תשימו לב, בחזל גם, אם אין אני לי, מי לי. כל הדברים האלה, המשחק עם המילה מי הוא... הוא מאוד מאוד משמעותי, אגב קשור מאוד לספירת העומר כמובן, שהולכת לקראת יום החמישים, ובחמישים שם אנחנו זוכים לתורה. טוב, לא נאריך, יש הרבה רמזים בעניין הזה. אז מיד מי ירפא לך, זאת אומרת, אולי אפילו ככה נגיד, דווקא מתוך השבר הגדול, אולי משבירת הלב, נוכח הדברים ה... יופי, עולם דאיטקסיה, יפה מאוד שאמר דניאל, בדיוק על עולם עלמא דאיטקסיה. אז מתוך השבירת הלב, כנוכח הים הזה, אז האותיות מתהפכות וזה נהיה מי שירפא לך. מי ירפא לך? מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, אדוני חוננו לך קיווינו, אל תאחר, שאלה מתיכן נשענים ותוחלתנו לא תחזב. תקווה, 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 ישועתך קיוויתי אדוני. זהו, אז תפילה נהדרת, יפה מאוד, שקשורה, מדברת הרבה על מי, על סגולתו של עם ישראל ש, שנאמר בו מי חמוך, וזה בעצם, וואו, ביאור מדהים על שם אלוקים, שני החלקים שבו, מי ואלה. ואנחנו קשורים בתוך עולם הריבוי, אותו עולם שאלוקים ברא, במי שאלוקים. טוב. לילה טוב, לילה טוב, לילה טוב, חיות איתנה.